החל משנות ה-80 של המאה ה-20 ועד לשנים האחרונות, הוענק בכל שנה פרס יושב ראש הכנסת לאיכות חיים, למיזם או לקהילה שהפגינה דוגמה אישית לחברה הישראלית. בשנת 1987 זכה קיבוץ קטורה בפרס המכובד, וזאת על קידום ועידוד הסבלנות, הסובלנות, הכבוד וההבנה ההדדיים והשכנות הטובה בחינוך ובמעשה. לפני 36 שנה ועדה של הכנסת הגיעה לקיבוץ קטורה ודיברה עם אנשים והחליטו לתת לנו פרס על הסובלנות ההדדית בין חילוניים ודתיים, ולכן הוזמנו לכנסת. זה היה ב-17 בפברואר 1987, אני זוכרת את זה. היה טקס ומאוד מרגש. באותה שנה, זה היה 75 שנה לארגון הדסה, וכידוע קיבוץ קטורה נוסד על ידי יהודה הצעיר, והדובר של הדסה מאוד מאוד דחף אותנו לקיבוץ קטורה, והוא סידר שיהיה גם ראיון בערב חדש על הפרס. אני באתי בבית מסורתי, בעלי עולה חדש מסורתי, אבל זה נכון שהחיים שלנו מאפיינים את הגישה של קטורה בכלל, של מגוון דעות וגישות בנושא הדת. נסענו רכב שלם מהקיבוץ, רכב טרנזיט, לטקס, וליוו אותי חברים מהקיבוץ לירושלים, כי זה היה באולפן של ערב חדש בירושלים. אני ירדתי שמה, כולם נסעו לבית של ההורים שלי, לצפות בתוכנית וברעיון איתי. אני מודה שהייתי בת 30, חששתי, אף פעם לא ראינו אותי בפורום כזה, שידור חי, היה מאוד מלחיץ. בקיצור, הייתי בלחץ, איכשהו שרדנו את זה, ואז הגענו לכנסת, היה טקס מרגש, וג'ף מוזיק, זיכרונו לברכה, ורונית באוי שר שיר שכבר חובר קודם, על 13 שנה לקטורה, וליסה ואני עלינו לקבל את הפרס, כי ליסה בדיוק כמה חודשים קודם סיימה את התפקיד כמזכירה, ואני התחלתי את התפקיד, ובסוף הייתה ארוחת ערב רק של הנציגים עם יושב ראש הכנסת, זה מאוד מרגש, אז אני ובן זוגי, מייק, היינו בארוחה. הדבר היחיד שמייק זוכר מה זה, שאני הייתי כל כך בלחץ ונרגשת שרצתי לשירותים להקיא, ואחרי כל היום העמוס הזה. 36 שנים חלפו מאז זכה הקיבוץ בפרס יושב ראש הכנסת. האם גם בשנת ה-50 לקיבוץ מתקיימים ומיושמים בו הערכים שעליהם זכה בפרס? האם פלורליזם וסובלנות עדיין מתהלכים בשבילי הקיבוץ? איך בונים חברה מאנשים שיש להם דעות שונות ושהגיעו מתרבויות שונות? איך משמרים סולידריות וערבות הדדית עם אנשים שחושבים אחרת? אני חושבת כמה שזה נהדר שיש פלורליזם וכמה שאנחנו מרגישים שזה ערך יסוד שלנו, זה לא תמיד אידיאלי ולא תמיד מושלם. יש מקרים שבהם אנחנו לא ממש פלורליסטים אולי, ואולי היינו רוצים להיות בעוד היבטים של החיים או בעוד מעגלים של שייכות, אבל גם אני חושבת שאנחנו יכולים לראות את זה היום, כי לא תמיד זה נוח כשזה להיות פלורליסטי. אז לפעמים כשיש מצב שהוא מורכב או שדורש מאיתנו פשרות, זה לא ממש הדבר הראשון שאולי היינו בוחרים לעשות, ואנחנו מתגמשים ומתפשרים כדי לאפשר את הצורת חיים המיוחדת הזאת. הפלורליזם בקטורה הוא מוגבל, הוא תחום באיזושהי מסגרת, זה באופן מובנה. מעצם זה שאנחנו עושים תהליך קליטה וממיינים את האנשים שבאים לגור איתנו ולהיות חלק מהקהילה שלנו, זה אומר שאנחנו לא מקבלים כל אחד. זאת אומרת, אנחנו עושים מיון, תהליך מיון בהגדרתו. הוא מחפש איזושהי תבנית שמתאימה לנו. אבל אנחנו משתדלים, אני מאמין ואני מקווה ואני חושב שאנחנו משתדלים להישאר במיון שרלוונטי לחיים שלנו בקיבוץ. ומה שלא רלוונטי לא אמור להיות מסונן החוצה. אני מאוד מקווה שזה ככה.
אני חושב שאחד אולי תופעות לוואי הטובים מאוד של פלורליזם בקטורה זה תרבות דיבור. אחד הדברים אני מאוד חיובים בקטורה שלרוב אנחנו מצליחים לשמור על תרבות דיבור במיוחד בישיבות ובאספות, והוא מאוד חיובי. בתוך ה-DNA של הקיבוץ יש העניין של פלורליזם וסובלנות, ואם אתה מכבד את זה, מכבד את החבר, אתה מוכן לשמוע אותו אפילו שאתה לא מסכים איתו או איתה. באופן כללי אני חושב שכן, קיצוניים מאוד לא יכולים לחיות פה. אם היה פה מישהו יהודי חרדי, בטח הרבה דברים היו מפריעים לו, ואם היה פה מישהו שמתנגד לכל מה שקשור לדת, אז יהיה לו קשה לחיות פה. למרות שעשינו פה גם חתונות חילוניות לחלוטין, שאחד החברים חיתן, או רב מקומי חיתן. גם מבחינה פוליטית אפשר להגיד שיש לנו פלורליזם מאוד רחב. וזה גם כן, אם יש פה מישהו קיצוני מאוד, אז הוא גם לא יצליח להסתדר, אבל 99.9% מהחברים פה הם לא מאוד קיצוניים, והם כן מסתדרים, כל אחד עם הדעות שלו. פה ושם יש לי כן ויכוחים עם החברים, אבל זה לא מפריע לי להמשיך לחיות, לא מפריע לי להמשיך להיות חבר שלהם. אני מקווה שזה לא מפריע לאחרים להיות חברים שלי בגלל הדעות שלי. אותי זה פגש פה דווקא, כאילו זה השלים לי מה שגדלתי, כי גדלתי בבית מאוד פלורליסטי, שאבא שלי אומנם היה מאוד דתי, ושני ההורים שלי, אבל הם כיבדו את הדרך שאנחנו הילדים הלכנו בה. זאת אומרת, הם לא כפו על אף אחד מהם להגיע לבית הכנסת בחגים או בשבתות, והם ידעו שהאחים שלי לא שומרי מצוות, אבל הם כיבדו כל אחד את דרכו, וכאילו האמינו שהם עושים את מה שהם יכולים הכי טוב אצלם בבית, ומעבר לזה, מה שכל אחד מאיתנו ייקח, מבורך. ואני בעצם חושבת שאני מבלה הכי הרבה בבית כנסת יותר מכל האחים שלי בסופו של דבר, בגלל שאני גרה ביישוב שהוא כזה שומר מסורת, וזה גם מחבר אותי בזיקה לבית. כשאבא שלי הגיע לבקר בקטורה פעם ראשונה, והוא הלך לתפילות יום שישי בערב. וכשהוא חזר, אז שאלתי אותו, נו אבא, איך היה ככה? קצת לא ידעתי איך הוא... מה הייתה ההתרשמות שלו? הוא אומר לי, וואו, היה נהדר. לא, באמת אבא? אתה צחק אליי? אמר לי, לא, את לא מבינה מה אתם מפסידים. איזה אווירה נהדרת, ונשים עולות לתורה ומברכות. הוא כל כך הריץ את זה. כאילו, בשבילו זה היה התגשמות, אני חושבת, חלום שהוא לא הצליח לממש בבית הכנסת שלו, אבל כל פעם שהוא בא לקטורה מאוד התרגש. לפעמים אני יושבת באחד ארוחה מול מישהו ואני חושבת, איך הגענו לאותו מקום? כי חושבים שונים ממני פוליטי או גם בקשר לדת או כל מיני דברים, אבל מה שיש לנו משותף זה האמון והדבר טוב של פלורליזם, זה משותף בינינו. כן שילמתי מחיר בקיבוץ קטורה שלקחתי עמדה, בוא נגיד פוליטי, או משהו עמדה באספה, ושאני, להיות את המשל אותנטי, זה גם לפעמים לתמוך בדברים שהרוב לא מאמינים, אבל זה, אני חושבת שאני כן בוחרת מחדש איך למצוא את מה שמשותף בינינו, וגם כאילו אם זה עניין על לסלוח או להבין, זה לא קל להיות בקיבוץ קטורה, ויש הרבה דברים שאני מרגישה מאוד גאה, והרבה דברים שאני מקבלת מזה, אבל להיות עם העניין פלורליזם, עד היום זה משהו שאני מחפשת כל הזמן, אני מנסה לבנות, אני מנסה לתרום לזה. קודם כל, אני חושב שפלורליזם הרי זה ריבוי דעות וקבלת ריבוי דעות בסופו של יום, בהגדרה שלו. אני רואה מה נמצא מסביבי, אני רואה ממה מורכבת הקהילה הזו, גם ברמת המגדר, גם ברמת הקבלה של האחר, גם ברמת מה הרכב האוכלוסייה. זאת אומרת, אנחנו גרעין אמריקאי שהקים את הקיבוץ, יש
פה המון, מן הסתם, צברים, אבל יש פה צרפתים וארגנטינאים וקטלונים ורוסים, קהילה מאוד גדולה, וזה כבר מתחיל משם בעיניי. יש לנו את מכון ערבה, שזה חלק מהפלורליזם שלנו. אני חושב שאנחנו קיבוץ שומר מסורת, אבל זה לא must, ואני חושב שזה חלק מפלורליזם. זאת אומרת, יש פה איזה סוג של חיה ותן לחיות. קיבוץ קטורה זה מקום מיוחד. זה לא במקרה שקיבלנו את הפרס דובר הכנסת לסובלנות, כי זה באמת קיבוץ שהוקם עם איזושהי תפיסה של לקבל את האחר, של פתיחות, ואני רואה את מכון ערבה כהמשך של החלומות של גרעין השחר, הגרעין הראשון שהגיע לפה ובאמת דיברו על איזשהו מקום אקדמי, הם חשבו יותר בכיוון של מוזיקה, אבל אני חושב שזה המשך של החלום הזה, זה המשך של החלום של הגרעין שלנו, של גרעין ניצוץ, שחשבנו על מקום שבאמת יוביל בתחומים של סביבה ושל שוויון וכו'. וזה גם המשך בעצם ישיר של קרן קולות. וקרן קולות הוקם בעקבות הפרס על סבלנות, ולפי דעתי, לפי הבנתי, כי לא הייתי פה אז, מכון ערבה הוא בעצם מין סוג של קרן קולות ב', אם אנחנו יכולים להיות סבלנים, סוגים שונים, זרמים שונים של יהדות, אז למה לא לפתוח את זה לדתות אחרות, וככה אולי נולד התפיסה הזאת. ולכן אני חושב שמכון ערבה פשוט פורח פה בקיבוץ קטורה, כי הבסיס הוא נותן את התזונה לזה. אני תמיד חוזרת, שאני מתארת את החיים בקטורה, לשיעורי המתמטיקה שלי בכיתה, נדמה לי ב' או ג', שלמדנו על ון דיאגרם, על סקיצת ון, אוקיי? שיש לך שני נושאים ויש חפיפה ביניהם. אני חושבת שברוב הנושאים אין בעיה עם הפלורליזם, כולם מסכימים. ויש כמה נושאים שיש לנו קונסנזוס, שזה לגמרי בפרט ולא חלק מהחיים הציבוריים. אבל יש אזור אפור באמצע, והאזור האפור הזה מתבטא בקטורתיות, במוכנות לפעמים לא להחליט או לא לקבוע משהו ולהתמודד. אני אוהבת להשתמש בדוגמה של שבת, שאנחנו קבענו שאנחנו שומרי שבת בפרהסיה, במקום הציבורי, בתחום הציבורי, וכל אחד יכול לעשות מה שהוא רוצה בבית, הוא יכול לקחת אוטו ולנסוע בשבת. ברובד הפרטי עליו להחליט מה שהוא רוצה. ואני מספרת שאנחנו כשומרי שבת עלינו לצאת מהקיבוץ לטיול בקיטרה אאוטבק, בשטח החיצוני מחוץ לשער, והיו לנו ילדים קטנים, שנינו הלכנו כל אחד עם 2 ביד, ושמענו בדרך איזשהו כלי חשמלי. מישהו עבד בגינה עם כלי חשמלי. עכשיו, גינה זה מקום ציבורי או זה מקום פרטי? מצד אחד זה שלך, זה צמוד לבית, זה האזור שאתה יכול לבטא את עצמך בגינה, שזה מאוד חשוב להרבה אנשים בקיבוץ. מצד שני, זה בחוץ וזה חשוף וזה כן משפיע על העובר. ואחד הבנים הסתכל עליי ואמר, אמא, נכון? אנחנו לא משתמשים בכלים חשמליים בשבת. ואני נושמת עמוק וחושבת איך אני רוצה לענות, והילד המשיך ופשוט אמר, אבל יש כאלה שכן. אמרתי, די לי, עשינו את העבודה הזאת, מבינים עניין, אפשר להמשיך הלאה. וזה אולי הסיפור כולו. אנחנו בקטורה חיים יום-יום בשותפות חברתית וכלכלית, עם אנשים שאנחנו לא תמיד מסכימות ומסכימים איתם, אבל הערבות ההדדית, הסולידריות והרצון להמשיך ולחיות יחד, כאן במקום הזה, חזקים מאי הסכמות וממחלוקות. וכך אנחנו רוצים לראות את עצמנו גם ב50 השנים הבאות.